שלום וברכה, היום נלמד הלכה מקישוטי הסוכה. מצוי מאוד, אדם קונה קישוטים לסוכה, קישוטים לא כל כך יקרים, שהוא כל שנה מחליף, וכתוב על הקישוט, ברוך אתה בבואך, כתוב על הקישוט מודפס, בסוכות ישבו שבעת ימים, כל מיני חצאי פסוקים שמודפסים על הקישוט. והשאלה היא, האם בסיום החג, כשאני רוצה לזרוק את הקישוט, האם אני חייב לגנוז אותו או לא? יש הלכה בשולחן ערוך שאדם שמשתמש בחלק מפסוק ללשון מליצית, לפעמים הוא משתמש במכתב, למשל איגרת שלומים שולח מכתב, משתמש באיזה כמה מילים מהפסוק, לא בתור הזכרת הפסוק או דבר תורה, רק משתמש בלשון כדי להטעים, לתת יופי למכתב. אומר מרן השולחן ערוך, אין בזה קדושה, אפשר לזרוק את זה לפח. אומר מרן הרב אלישיב, לפי זה, אדם שיש לו פה קישוט, או לדוגמה יש כל מיני חפיסות של מאכלים, או כל מיני אריזות, גם הרב וירבך מביא את זה, כתוב שם הוראות איך לנקות את העלים מחרקים, לכאורה זה גם הלכה, למה זה כתוב? איך להתנהג? אבל זה לא בתור הלכה, זה בתור או לשון מליצית, או בתור אזהרה להפריש אותך מאיסור. כל הדברים האלו אין בהם קדושה. לכן, הקישוט הזה כתוב ברוך אתה בבואך. זה לא בתור פסוק. זה ליופי, ברוך אתה בבואך, ברוך הבא לסוכה. נכון שהשתמשת בחלק מפסוק, אבל אין בזה קדושה. מותר לזרוק את זה להשפע, ואין חובה לגנוז את זה. תודה רבה וכל טוב.